שלום דודי פטימר, עיתונאי וחוקר מוזיקה. ערב טוב איריס. ערב טוב. והפעם אנחנו נפרדים. כן, למרבה הצער. כן. נפרדים מאלי קניאל, מוזיקאי, זמר, מלחין שבלט מאוד בשנות ה-60, ה-70 וה-80. אביו של ילד הפלא, נועם קניאל, שזכור בואי גלי, בואי גלילי. כן. אלי הלך לעולמו בדיוק לפני כ-3 ימים. כן, הוא הלך לעולמו בגיל 89, נכון? כן, גיל שכולנו מייחלים להגיע אליו, אמן. אוקיי. ואנחנו, אתה יודע מה, ואנחנו נספר עליו קצת, מאחר, ובאמת כמו שאמרת, הוא היה מלחין מאוד פופולרי בשנות ה-60, 70, 80. ונספר שהוא נולד בקהיר, נכון? ב-1929. כן, הוא נולד בקהיר בשם אלי קנאל. כן. וכבר כילד... רגע, למרות שיש פה פרט מעניין, למרות שהמשפחה חיה במצרים, הוא וההורים שלו הגיעו בכלל מליטה ודיברו ביידיש. נכון. אז זה הופך את הסיפור שלו למאוד מורכב ורב תרבותי. כן, לגמרי. המשפחה שלו דיברה יידיש, שהם התגלגלו למצרים. כן. והוא למעשה, הוא בעצמו היה ילד פלא. כמו במצרים, הוא נהג לשיר, בגיל 13-12, נהג לשיר בבתי כנסת, באלבמות גדולות, וכשעולה לארץ בגיל 21, בשנת 1950, הוא התחיל לנסות להשתלב בחיי המוזיקה פה בארץ. תחילה הוא לא ידע כל כך עברית, אבל עם הזמן. Mm-hmm. ורק בשנות ה-60, כשהוא היה כבר בן 40 בערך, הוא התחיל באמת להלחין שירים. עד אז הוא לא היה לו כל כך ביטחון שהוא יכול להלחין, הוא רק כן. היה בעיקר... ליווה אמנים אחרים, ואשתו אביבה עודדה אותו להתחיל להלחין, וככה נולדו לנו כמה מהקלאסיקות הגדולות. אז יאללה, בוא... מוזיקה ישראלית. בוא נספר. נכון, אז יש לנו את אלי אהבה ואלנה, של שירה פריצה של שימי תבורי. אין לי... זה? בדיוק, כן, זה. מדהים, אוקיי. יש עיר שהבן שלו נועם ביצע, וגם ביצעו הרבה זמרים כמו אבי פרץ, משה הלל, אסנת פז, בת ערב, וכמובן אחד השירים, שירי הפרידה הגדולים, שעת פרידה ששימי רון ביצע, אבל גם אייל גולן עשה לזה קאבר, ובכלל אלי יצר לאין ספור זמרים באותה תקופה, רוב הזמרים הבולטים, ויש קטע יותר מרגש אצלו. כן. שעד ממש לפני חודש, עד לפני שהוא ממש נפטר, הוא נהג מדי שבוע, יחד עם אשתו אביבה, שהיא גם פסנתרנית, להתנדב בבית החולים יחילוב. וואו. ויש שם, את זוכרת, את הפסנתר נכון, הזה הגדול. מה זאת אומרת? אז הוא והיא כל פעמיים בשבוע נהגו ללכת ולשיר ולנגן לאנשים קבוע קבוע בהתנדבות. איזה יופי. כדי לשמח אנשים. עכשיו, אני יודעת ממך שחשוב היה לו שיזכרו את פועלו. נכון. הוא לא רצה להישכח, כמובן. הוא מאוד לא רצה להישכח. ואגב, עד ימיו האחרונים הוא ניסה לעניין זמרים בלהציע שירים, גם אם זה, תדעת, בתקופה אחרת. כן. אבל תמיד היה חשוב לו שישמעים את השירים שלו ברדיו, שיזכרו שהוא יצר את השירים שכולנו מפזמים ביום-יום. ולכן פניתי אלייך גם. כן. אני חייבת לשאול אותך, אתה מספר לנו ש... הוא פעל בעצם ב-60, 70, 80, אז השנים האחרונות, נגיד, אתה יודע, ממש, השנים הארוכות האחרונות, הוא הרגיש מה ש... שהוא לא רלוונטי יותר. שהוא לא רלוונטי יותר. שהשירים שלו כבר, השירים החדשים, כאילו, הוא מלחין ויוצר, והרגיש, הוא עצמו מנקודת מבטו חשב שיש לו חומרים טובים, חומרים שעשויים מהחומר בקורצו הקלאסיקות שלו. כן. ופתאום השירים האלה כבר לא מתאימים לאמנים, לא מתאימים לזמרים, והוא ניסה לשלוח, פנה לאנשים, צלצל, מי שאת לא רוצה, אבל לא יצא מזה כל כך משהו, וזה מה שיחזב אותו. כן. לא עניין הכלכלי, ולא עניין של, יודעת, שיהיה לו להיט ששובר רדיו, הוא רצה פשוט שאנשים ימשיכו את המורשת המוזיקלית שלו דרך השירים שלו. כן. אבל בסופו של דבר, כמו שקורה להרבה אומנים, יש להם באמת איזו פריחה, ואחרי זה נבילה ארוכה מאוד. נכון, אבל מה שקסום, שיש לנו את השירים שהם נצחיים. ברור, ברור.
כן, אבל אומן תמיד רוצה להתחדש, אתה יודע. מבחינתו מה שכתב כתב, אתה יודע, והוא היה רוצה שיכירו את הדברים החדשים. הוא יצר כל השנים האלה? יצר כל השנים. אני הייתי אצל לפני איזה חודשיים, יש מי השיר חדש שהוא כתב. כן. שהוא הלחין. כאילו, תמיד יצר, ותמיד היה לו במגירות איזה, יודעת, מאות שירים, והקטע המגניב, שהוא היה אולד סקול כזה, היה לו את השירים כתובים בכתב יד, אתה יודע, בלי מחשב, כן, בלי זה, כן. ועל הפסנתר הקליד, שר את התווים, כאילו, כמו בשנים ההם. הוא ניסה לפנות לכוכבים? ניסה. כמו... פנה להרבה זמרים. שוב פעם כולם. אולי לאייל גולן, ואני לא יודעת, לא... פנה לזמרים פופולריים צעירים, אבל את יודעת, היום זה עניין של יחסי ציבור, ועניין של... שכבר אף אחד לא יודע מי הוא, כן. לא זוכר מי הוא לפחות. כן. אז כאילו זה קצת יותר קשה היה לו לשכנע אותם. כן. טוב, עצוב, אבל בכל זאת, אתה יודע, אתה מספר שהייתה לו איזו שמחה כזו של ההתנדבות שלו יחד עם אשתו, אני מניחה שיש כן, גם משפחה כזו, שאני מקווה עבורו שהייתה משפחה ש... ברור, המשפחה שלו חמה, אוהבת. כן. ואפילו נועם, הבן שלו ספד אותו בפייסבוק בצורה כן. מרגשת. כן. אני רוצה להודות לך מאוד, אנחנו נפרדים מאלי קניאל כאן בשידור באהבה רבה. תודה רבה לך.